אורי החליטה היום לעשות לילה לבן. היא פשוט בונה איירומן. התחילה כרגע. יש לנו פה מלא חלקים. לא יודע כמה, אבל הרבה. כרגע היא בשלב 8, שכל החוברת הזאת יש לה 109 שלבים, שבסוף זה אמור לראות ככה, משהו כזה. הנה. יש לנו פה חוברת 59 עמודים. האמת, לא רשום פה כמה חלקים. בואו נראה. לא רשום פה כמה חלקים. זה סוג של רובוט. מה שכן זה מלא חלקים. זה מיליונים. יש לנו פה את כל המארז הזה. אנחנו נתראה בסוף. בסוף